תנן ואת תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה, מול סוף בן פרן ובן תופל ולבן וחצרות ודי זהב, 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. ויהי ב-40 שנה באשתי עשר חודש ואחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו.